אני הולך לחפש ביט, לעשות לו פרי סטייל ונראה איך יצא. אוקיי, אז יש לי כאן 6 דפים, יש כאן כל מיני סיטואציות כמו אין לי חברים, אהבה כואבת, פשע בעיר, אני רעב, אין לי כסף, דיכאון על אלוהים. קיצר, אז יש לי כאן קוביה, בוא נעבור את הקלפים, נעשה ככה שפלינג. יש לי כאן קוביה, אני אחרי זרוק את הקוביה, בוא נראה מה יצא. הופ, 3. נעשה 1, 2, 3. מה יצא? תגידו אתם. אהבה כואבת, בוא נחפש ביט. אוקיי, יוטיוב, בוא נעשה ככה, פרי, ועל, לא יודע מה, פרי, פרי סטייל, היה שם משהו, פרי סטייל, ראפי, יאללה, הנה, פרי סטייל, בוא נשמע את זה. אוקיי, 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 אני חושב שיש לי משהו. אוקיי, בוא ננסה, בוא ניתן איזה שעת, אה? בוא נתחיל מהתחלה. תראה! אהה. כן, זוכרת את התקופה, הייתי שם בגינה, הסתכלת עליי בלי הפסקה ואיכשהו נוצרה מילה אהבה, זאתה, את ולא אחרת. אם היית אחרת, הייתי נשומה מלך, שמה אהבה. אבל קרה שזה קרה, ששברתי את הצורה. איך קרה שזה היה, לא היה לי שום דבר, בלי הרבה פרוטקשן. אז למה אתך בכלל את האינטנשן? כן זה לא בשבילך, זרקת הכל, זרקת לאש סנאש. כן זה כואב, למה אני עוד ביטוטר? צריך פה עוד רופא שאביא עוד חיוך כזה, צריך אותך בפה מלא to tell me I love you. ואז אני אלך להגיד don't worry, I want you. שיר של מוזיקה, שיר של ווין אחי. קיצר, זה היה סרטון אנשים, וכאן מדרני אור בביסט.